הראשונה, בבקשה. מי בעד ומי נגד? ובכן, 49 בעד, 32 נגד, אין נמנעים. רבותיי, חברי הכנסת, אני מבקש לשבת. חברי הכנסת, נעמה לזימי, קריאה ראשונה. גלעד קריב, קריאה ראשונה. עופר כסיף, קריאה ראשונה. נעמה לזימי, קריאה שנייה. נעמה לזימי, שבו בבקשה. אני קובע כי הצעת חוק האקלים, התשפ"ד 2024, אושרה בקריאה ראשונה ותעבור לדיון בוועדת הפנים והגנת הסביבה. נעבור לנושא הבא על סדר-היום: הצעת חוק הגנה על בריאות הציבור (תיקון מס' 9),